שלום, אני יהונתן קלינגר, עורך דין, והיום אנחנו הולכים לדבר על פרטיות. פרטיות מורכבת מחקיקה ומרגולציה אחרת שמגנה על המידע הפרטי שלנו ומונעת מאנשים אחרים להשתמש בו לרעה ומונעת מאנשים אחרים גם להשתמש בו בשביל לפרסם על חשבוננו או לגרום לנו לקנות יותר. אז בואו נתחיל בלהבין קודם מה המסגרת המשפטית שמגנה עלינו. אז המסגרת בישראל לפחות שמגנה עלינו לפרטיות, הזכות שלנו להיעזב בשקט, הזכות שלנו שלא יעשו שימוש במידע, היא בעצם בחוק הגנת הפרטיות הישראלי. חוק הגנת הפרטיות קובע רשימה סגורה של מקרים שבהם יחשב המעשה פגיעה בפרטיות. מקרים כמו צילום של אדם ברשות היחיד, פרסום של תוכן של מסמך שלו, צילום של נפטר. כל הדברים האלו יכולים להיות פגיעה בפרטיות ויכולים לחייב בפיצוי של עד 50,000 שקלים וגם לשאת במאסר של עד 5 שנים. אבל ישראל הצטרפה לאיחוד האירופי לפחות מבחינת הגנה על פרטיות. האמנה האירופית להגנה על פרטיות מרחיבה מעט מעבר לחקיקה הישראלית את התשתית שמגנה עלינו בעיקר במאגרי מידע, וישראל הצטרפה לפי סעיף 29 לאמנה להסדר שמגן על פרטיות כדי שנוכל להעביר מידע מישראל לאירופה. בצורה דומה, גם בארצות הברית החילו כללים כאלה, וככה ישראל משורשרת עם אירופה ועם ארצות הברית ועם רוב מדינות העולם, עם הגנה דומה לפרטיות שיש בשאר המדינות המתוקנות, וישראל היא אחת המדינות ששומרת על פרטיות של אזרחים שלה, לפחות בתשתית החוקית, בצורה הטובה ביותר. וצריך לזכור את זה. עכשיו, כשאנחנו מדברים על פרטיות, אנחנו צריכים לדבר על ההבדל בין מידע לבין מידע אישי. Data מול Information. ההבדל הוא הבדל שאולי נשמע מינורי, אבל מידע פרטי הוא מידע שמדבר על בני אדם. הוא לא סודות מסחריים, הוא לא דברים שקשורים לחברות ולמי שאינם בני אדם. כן, אין להם זכות לפרטיות בחוק הישראלי. מי שיש לו זכות לפרטיות הוא אדם פרטי, שבסופו של דבר כל מה שהחוק בא להגן זה על האינטרסים האישיים והפנימיים שלנו. ואז השאלה, מי הבעלים של המידע? מה זאת אומרת? כשאנחנו מדברים על מידע פרטי, שאנחנו משאירים במקומות מסוימים, כשמישהו מצלם תמונה שלנו, כשמישהו מעלה משהו לאינטרנט, מה הבעלים או מי הבעלים של המידע? ועל זה אנחנו גם נדבר קצת. אז בואו נתחיל לדבר קצת על מה קורה כשאנחנו גולשים ברשת. כשאנחנו גולשים היום ברשת, יש לנו בעצם איסוף מתמד של מידע עלינו. אנחנו ממלאים פרטים בטפסים, אנחנו משאירים עקבות שכוללות את סוג המחשב שלנו, את סוג הדפדפן שלנו, וכל המידע הזה נשמר. עכשיו, מה קורה איתם? בדרך כלל המידע נשמר בהתאם למשהו שנקרא מדיניות הפרטיות. אני אגלה לכם סוד, אף אחד לא קורא אותן. מה זאת אומרת? יש מסמך מאוד מאוד פשוט שכתוב בדרך כלל באנגלית, והוא פשוט לא רלוונטי לרובנו, כי אנחנו לא מצליחים לקרוא אותו. זה מסמך ארוך, זה מסמך מייגע, שאמור לענות על 7 שאלות פשוטות, אבל הוא לא עונה עליהן. 7 השאלות, אם בא לכם מתישהו לקרוא את המסמך, הם איזה מידע פרטי נשמר, איזה מידע לא פרטי נשמר, איך מאבדים את המידע הפרטי, למי עוד יש גישה למידע, איך אתה יכול לעיין במידע, מה אתה יכול לעשות אם הפרטיות שלך נפגעה, ואיך אפשר ליצור איתך קשר בדברים כמו לשלוח לך דואר זבל. עכשיו, יש לנו בעיה. אף אחד לא קורא אותן. אף אחד לא אכפת לו מה כתוב במדיניות. אתה קורא מדיניות פרטיות ואתה מעריך שיש לך פרטיות. לאף אחד אין את הכלים להבין מה אומרת מדיניות הפרטיות הזו. עכשיו, בנוסף למדיניות הפרטיות, יש עוד משהו שנקרא עוגיה. עוגיה היא לא משהו שמכיל מידע פרטי. היא משתלת על המחשב שלך ואומרת, אתה ביקרת וקראת עמוד מסוים בשעה מסוימת. באמצעות העוגיות האלה אפשר לדעת בסופו של דבר את כל היסטוריית הגלישה שלך, שזה אומר שכל מי שיודע את היסטוריית הגלישה שלך יכול לדעת מי אתה, גם אם אתה לא אומר לו מי אתה. כמו שאנחנו יודעים שילד מסוים שעולה על קו אוטובוס בשעה מסוימת, מפינת רחוב מסוימת, וחוזר בשעה אחרת, הוא הילד הספציפי. אותו דבר עם בן אדם שקורא מאמרים וכתבות מסוימות. עכשיו, יש בעיה. כי כשאנחנו מדברים על קטינים, לקטינים אין בכלל יכולת להתקשר בהסכם. קטינים לא יכולים לוותר על הפרטיות שלהם, אבל אנחנו מניחים שאותם קטינים שמעלים תמונות לפייסבוק, שמשתפים דברים, בעצם הסכימו למדיניות פרטיות בלי שהם קראו אותם.
כאנקדוטה במחקר שהעמותה שלנו, עמותת אשנב, ערכה לפני מספר שנים, בדקנו את מדיניות הפרטיות של 30 האתרים המובילים בישראל לילדים. אנחנו גילינו שרוב אתרי האינטרנט שמיועדים לילדים בכלל לא מבקשים את הסכמת ההורים לפני שהם שומרים מידע פרטי כמו שם, כתובת, מספר טלפון בבית, כתובת דואר אלקטרוני. האתרים היחידים שביקשו הסכמה הורית היו אתרים שביקשו גם תשלום. עכשיו, למה ילדים הם כל כך חשובים? לילדים יש הסדרי חקיקה ספציפיים בארצות הברית, שנקראים Child Online Privacy Protection Act, שנועדו להגיד שילדים מתחת לגיל 13 אי אפשר לשמור עליהם מידע בכלל. בישראל החקיקה עדיין לא התגבשה ככה. הנוהל הוא שילדים מתחת לגיל 13 או 14 לא יישמר עליהם מידע, אבל זה לא תמיד עובד. מה זאת אומרת? הרבה מאוד פעמים מפרסמים שרוצים לפרסם לאוכלוסייה של ילדים, עדיין שומרים עליהם מידע פרטי, ולא מבקשים לא את ההסכמה של ההורים, ולא תמיד גם מיידעים את ההורים. עכשיו, הרשות הישראלית למשפט טכנולוגיה ומידע התחילה להוציא איזושהי טיוטה של הנחיה, שעדיין לא הפכה לחקיקה מחייבת. ועד שהיא לא תהפוך, הפרטיות של ילדים קצת פחות מאובטחת מאשר בארצות הברית. בעצם יש לנו בעיה. כי פרטיות היום היא המידע שלנו. היא הדרך שבה אנשים קונים מידע עלינו ברשת. פייסבוק מוכרת את המידע הפרטי שלנו. גוגל מוכרת את המידע הפרטי שלנו, וככה הן מרוויחות מיליארדי דולרים. אז יש לנו בעיה. כי כשאנחנו מגיעים לפרטיות, הרבה פעמים יש לנו את הכובע השני, וזו האנונימיות. אנונימיות היא הזכות שלנו, שאף אחד לא ידע מי אנחנו. לדוגמה, כשאנחנו כותבים טוקבק. מה זאת אומרת? פעם, עד מקרה שנקרא רמי מור, שנדון בבית המשפט העליון בישראל, היה נוהל. הנוהל אמר, מישהו כתב עליך משהו לא בסדר באינטרנט, אתה פונה לבית המשפט, בית המשפט בודק האם המשהו הלא בסדר הזה הוא ברמה של כוונה פלילית, הוא חמור מאוד, ואז הוא הולך לספקית האינטרנט ואומר, גברת, תחשפי לי מי עומד מאחורי אותו טוקבק אנונימי, או פרסום אנונימי בכלל. ואז בית המשפט העליון, בהחלטת רמי מור, בעצם פוסק, חברים, עצרו, אין לנו חקיקה מתאמת לטפל בנוהל הזה. זה אומר שנכון להיום, אחרי החלטת רמי מור, בית משפט לא יכול לתת לך את הסעד הזה. ואם מישהו כתב עליך משהו לא בסדר באינטרנט, אם מישהו פרסם עליך לשון הרע, אין שום דרך שאתה תדע את הזהות שלו. בשביל לטפל בזה, המחוקקים החליטו לצאת בתהליך של חקיקה. מה זאת אומרת? זבולון אורלב ומאיר שטרית, כל אחד לחוד, הגישו הצעות חוק שנדונו במושב הקודם של הכנסת, בכנסת ה-18, אבל לא הבשילו לידי חקיקה מחייבת. כל אחד מהם בגישתו, אבל עד היום אין לנו דרך לדעת מי עומד מאחורי טוקבק אנונימי. ובעצם האזרחים שרוצים לכתוב באנונימיות יכולים להשמיץ בצורה מוחלטת, ולמעט מקרים שמדובר על פשע חמור שהמשטרה חוקרת, כמו פרסום של תמונות עירום של ילדים קטינים, לא יהיה מצב שהזהות של האנשים האלה תחשף. ולכן אנחנו צריכים לשאול עד כמה הזהות שלנו חשובה. כשאנחנו היום ברשת, אנחנו רוצים את הפרטיות שלנו, אנחנו רוצים להתגונן מאנשים שרוצים לומר עלינו דברים רעים, ואנחנו צריכים לאזן בין הזכויות האלה. ועל כך אנחנו נצטרך עוד לנהל דיון ארוך מאוד. תודה רבה.